שתי צמות. ילדה קטנה יחידה ותמר עמדה ושאלה למה? וכל הרגש וכל הסערות עמדו מזר פעם ולא מצאו תשובה. עמדו מזר פעם ולא מצאו תשובה. וכל האריות וכל הנמרים עמדו שמותי ראשים ולא מצאו תשובה. עמדו שמותי ראשים ולא מצאו תשובה. כשהשמש חיוב אחרון הכרון נשלח ליום רוח של סער.